中国人最重要的传统节日，是家庭团圆的日子。传说很久以前有一种名字叫年的怪鱼，它总是在自己的夜晚来伤害人民。我们深睡的时候到教室敲锣打鼓放鞭炮，为了赶走它。ראש השנה הכי מיוחד וחשוב ביותר לפעמים. על פי המסורת, מדי שנה בשנה, נשלט בשם ניין, או שנה בעברית, מגיעה בליל ראש השנה ומטילה אימה על האנשים. כן, חוגגים, נשים דרכים, מגיעים שיפוקים. כל שנה מפלטת ניין מגיעה ומאיימת את חייה.
מה נכון? לא עמד על שעניין תקציב להיות לנו במשפחות? כן. ולא עמד על שהוא לא נעבור לאכול אנשים, אז שהוא יאכל את כל המשפחות בעולם? כן. אז מה הבעיה לכל חוקות?那个他才顶四左右的拐路哦买了他才顶四左右的拐路哦哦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 哦